שלום חברים, הפעם נדבר על נושא שנקרא ביטחון עצמי ואמונה עצמית. מה זה? מה היתרונות של זה? האם זה טוב? האם כדאי שיהיה לך ביטחון עצמי? אולי עדיף שלא יהיה לך ביטחון עצמי? איזה סוגים של ביטחון עצמי יש? למה יש אנשים שיש להם ביטחון עצמי? למה יש אנשים שאין להם? האם יגונים לקנה בהם? מה לעשות אם אין לך ביטחון עצמי? וכו' וכו' וכו'. אז בוא נתחיל. קודם כל, מה זה ביטחון עצמי ואמונה עצמית? מה זה אומר? אז עצמי, אנחנו יודעים מה זה עצמי, זה אני. מה זה ביטחון עצמי? בוא נדבר נגיד על ביטחון. ביטחון, ההפך שלו זה פחד. מה זה ביטחון עצמי? פירושו שיש לך איזה פחד מסוים, ואתה בטוח בעצמך שאתה תצליח להתמודד עם הדבר. לדוגמה, בן אדם רוצה לעשות איזה משימה, נגיד גבר רוצה להתחיל עם בחורה, ואז הוא, יש לו פחד. מה יקרה, מה יכול לקרות, ואז הוא בטוח בעצמו שהוא יסתדר. הוא בטוח, או שהוא בטוח הוא בטוח שהוא יסתדר בסיטואציה. אוקיי, ביטחון עצמי. אני בטוח בעצמי. ההפך של בטוח זה חושש, מפחד. אז בטוח בעצמי פירושו, יש לי ביטחון שאני אצליח לצורך העניין, או שלא יהיה לי רע. מה זה אמונה עצמית? אותו דבר. אני מאמין בעצמי ביכולות שלי לבצע פעולה מסוימת. לדוגמה, זאת אומרת שיש לך איזה פעולה שאתה רוצה לבצע, ויש לך ספק האם אתה תצליח לבצע את הפעולה או לא, ואז אתה מאמין בעצמך שאתה תצליח לבצע את הפעולה. עד כאן זה הגיוני. אוקיי? זה נקרא ביטחון עצמי ואמונה עצמית. עכשיו, לכאורה, מה עדיף? האם עדיף בן אדם עם ביטחון עצמי ואמונה עצמית, או בן אדם בלי ביטחון עצמי ובלי אמונה עצמית? אז לכאורה, עדיף בן אדם שיש לו ביטחון עצמי ואמונה עצמית. ולמה לכאורה זה עדיף? מה היגיון לומר שעדיף שיהיה לך ביטחון עצמי ואמונה עצמית? בגלל שבחיים, כדי להצליח צריך לעשות דברים. אף אחד לא יושב בבית ומצליח. נשיא ארצות הברית, הוא לא ישב בבית, הלך לישון ולהיה נשיא ארצות הברית. הוא עשה פעולות שהפעולות האלה הובילו אותו להיות נשיא ארצות הברית. בן אדם שמצליח בחיים בכל תחום, כדי להצליח, הוא עושה פעולות. אוקיי? עכשיו, כדי לעשות את הפעולות צריך אומץ. צריך להאמין בעצמך, צריך להיות בטוח בעצמך. אם אתה לא תאמין בעצמך, אם לא תהיה בטוח בעצמך, אתה לא תעשה את הפעולות, לא תעשה את הפעולות. איך תצליח בחיים? ולכן, לכאורה, כדאי שבן אדם תהיה לו אמונה עצמית, שהוא יאמין בעצמו, ביכולות שלו, שהוא יהיה בטוח בעצמו, ושהוא ילך ויעשה פעולות כדי להצליח בחיים. עד כאן זה נשמע הגיוני, נכון? עכשיו, מה ההפך של ביטחון עצמי ואמונה עצמית? חוסר ביטחון עצמי. יש לך חששות. אתה לא מאמין בעצמך. אין לך ביטחון עצמי. אני אצליח, אני לא אצליח, זה יסתדר, זה לא יסתדר, אני לא טוב. אני לא מספיק טוב, אני כנראה אקשל, אני לא רוצה להיקשל, ואז אתה לא עושה כלום. כשאתה לא עושה כלום, כנראה שגם אתה לא מצליח. ועל פניו, בן אדם כדאי שיהיה לו ביטחון עצמי. עכשיו, איך בן אדם אמור, במרכאות, להשיג ביטחון עצמי? תנסה להיזכר בהצלחות הקודמות שלך, תנסה לחשוב על הדברים שטובים בך, תאמין בעצמך, תעשה דימון מודרך, תראה סרט שקוראים לו הסוד, ותעשה לעצמך שטיפת מוח, שאתה מצליח, שאתה יכול, תאמין בעצמך, תכתוב על הלוח, אני מאמין בעצמי, אני מאמין בעצמי, אני אצליח, ותדמיין את עצמך מצליח, והסיפורים, ואז אתה תאמין בעצמך, נכון? וזה כמובן הצעות שהן או לא עובדות, או שהצעות האלה לא עובדות, כשהן לא עובדות, או שהן עובדות, אבל דופקות אותך בגדול, דופקות אותך. בגדול שבגדול דופקות אותך. וגם אם אתה תעשה את העצות האלה ואתה תהפוך להיות נשיא ארצות הברית, זה ידפוק אותך בגדול לא פחות ממה שאני את הנשיא ארצות הברית. ואני אסביר את הסיפור. נסביר את האמת מאחורי הסיפור של ביטחון עצמי ואמונה עצמית. בוא נסביר מה האמת. אז בוא נתחיל מההתחלה. ילד קטן נולד. יש לו ביטחון עצמי. האם יש לו ביטחון עצמי? האם יש לו אמונה עצמית? אז אפשר לומר שלא, אין לו ביטחון עצמי. נכון, ילד קטן, אין לו ביטחון עצמי. אז אם אין לו ביטחון עצמי, למה הוא רץ לכביש? למה הוא לא מפחד לצאת מהחלון?
הוא מבחינתו רואה חלון, הוא מנסה לצאת, לבדוק. מה, מאיפה יש לו? מה? מה זה? איך הוא עושה כזה דבר? יש לו ביטחון עצמי או לא ביטחון עצמי? אז אנחנו נגיד שהוא טיפש, נכון? הוא לא יודע שאם הוא ירוץ לכביש הוא יקרה לו משהו רע, לכן הוא רץ לכביש. זה לא נובע מכך שיש לו ביטחון עצמי. זה נובע מכך שהוא פשוט ילד קטן ואין לו שכל. עד כאן זה הגיוני. עכשיו, האם יהיה נכון לומר שלילד הקטן יש ביטחון עצמי? אז אמרנו, בוא נגיד שלא. אין לו ביטחון עצמי, פשוט אין לו שכל. האם יהיה נכון לומר שלילד קטן חסר ביטחון עצמי? כשהוא עוד קטן, לפני שהוא מפחד במפלצות. עוד לפני שהוא מתחיל לחשוש במפלצות. אבל אם יהיה נכון לומר שלילד קטן כשהוא נולד, חסר לו ביטחון עצמי? אמרנו שאולי אין לו ביטחון עצמי, אבל האם יהיה נכון לומר שחסר לו ביטחון עצמי? להגיד, תקשיב, הילד הזה אין לו ביטחון עצמי. ילד מפחד להכניס את האצבע לחשמל, מפחד להכניס את היד לאש. קיצור, אין לו ביטחון עצמי, ואין לו, אין ביטחון עצמי. לא חסר לו ביטחון עצמי, וגם אין לו ביטחון עצמי. פשוט הוא לא יודע. אז איך בעצם מתפתח כל המנגנון של הביטחון עצמי ושל חוסר ביטחון עצמי והאמונה העצמית? איך זה מתפתח? אז עובד ככה. בן אדם מכניס את היד לאש. בטעות. חוטף קביעה. ואז הוא לומד שיש דברים שעדיף לא לגעת בהם. אז מה שקורה שפעם הבאה שהוא רוצה לגעת במשהו, אז הוא אומר לעצמו, רגע אחד. שים לב, אתה זוכר במוח שאתה הכנסת את היד לאש, כאב לך. אתה לא רוצה כאב, נכון? אז תיזהר שזה לא יקרה לך שוב. אז אתה מנסה לגעת במשהו, ואתה אומר לעצמך, רגע אחד, האם אני יכול להיות בטוח בעצמי שכשאני אגע בדבר הזה לא יקרה לי כלום? כן או לא. האם אני יכול להאמין בעצמי שכשאני אגע בדבר הזה יקרה לי, אני אסתדר? או שיכול לקרות לי דבר רע? ואז מה שקורה, שלפעמים יש לך ביטחון עצמי. אתה אומר לעצמך, אוקיי, בוא נעשה את הפעולה, ולפעמים אין לך ביטחון עצמי. זאת אומרת, אני לא בטוח בעצמי שאני יכול לבצע את הפעולה בלי להינזק. זאת אומרת, בעצם, שהחוסר ביטחון עצמי הוא מנגנון הישרדותי. זה שבן אדם אין לו ביטחון עצמי, ושהוא לא מאמין בעצמו, זה מנגנון הישרדותי. אתה רואה אריה, אתה רואה שם גדי שאתה רוצה, אתה רוצה לאכול את הגדי. אתה צריך לדעת. אם לא יהיה לך חוסר ביטחון עצמי, אתה תרוץ לכביש, אתה תכניס את היד לחשמל, אתה תקפוץ מהגג. כי לא חסר לך, יש לך, גם אם נאמר שילד קטן אין לו ביטחון עצמי, אבל מה שקורה זה שגם אין לו חוסר ביטחון עצמי, ואז הוא עושה שטויות. המנגנון של החוסר ביטחון עצמי הוא מנגנון הישרדותי. הוא מנגנון שבא לשמור עליך. כשאתה רוצה לעשות פעולה, המוח מזהיר אותך, שים לב יש פה סכנה, יכול לקרות לך דבר רע. אוקיי? אז קודם כל, חוסר ביטחון עצמי ואמונה עצמי, וחוסר אמונה עצמית זה תכונות טובות, הישרדותיות טובות. אתה יכול להגיד שהן לא משרתות אותך להשיג את המטרות שלך. יכול להיות, אבל אולי הן גם שומרות עליך. אנשים שמתים בקרב, הרבה פעמים הם מתים בגלל שיש להם יותר מדי ביטחון עצמי, יותר מדי אמונה עצמית. הם היו בטוחים שלא יקרה להם כלום. אם הבן אדם היה יודע מראש, ב-100% שהוא מת, הוא היה הולך, היה עושה את הפעולה? כנראה שלא. רוב האנשים, אם הם יהודים מראש, הם הולכים למות בקרב, הם לא היו הולכים לקרב. רובם, לא תמיד, יש מצבים שכן, אבל בהנחה שלא, זאת אומרת בעצם שאתה הלכת לקרב, בגלל שאתה היית בטוח, גם זה לא כל האמת, אבל ככל שהיה לך ספק והלכת, אבל בחלק מהמקרים אתה בטוח שאתה זה, ובטוח ובטוח ובטוח, בכל זאת אתה מת, או נפצע, או קורה לך משהו. בן אדם עושה תאונת דרכים, חלק מהפעמים שהוא עושה תאונת דרכים, זה בגלל שיש לו ביטחון עצמי. הוא בטוח שהוא הצליח לעשות את העקיפה, הוא בטוח שהוא הצליח לדבר בפלאפון תוך כדי נהיגה, הוא בטוח שהוא הצליח לגנוב את הרמזור, הוא בטוח שהוא הצליח להעיץ, בטוח במשהו, והוא נדפק. אם הבן אדם הזה היה סובל בחוסר ביטחון עצמי, הוא אולי לא היה לו אומץ לנהוג בפראות, הוא היה ניצל. בן אדם הולך ברחוב, מחליק על בננה. למה הוא מחליק על בננה? כי היה לו ביטחון עצמי, הוא היה בטוח שלא יקרה לו כלום, אני אלך לא יקרה לי כלום, אם היה לו חוסר ביטחון עצמי.
והוא היה מטיל ספק ביכולת שלו ללכת בלי ליפול, אז אולי הוא היה מסתכל למטה לראות שהוא לא הולך לבננה, אבל הוא אמר, לא, אני, מה פתאום, אני אלך, אני אעשה מה אני רוצה, ואז הוא נכנס בעמוד, ואז הוא החליק על בננה, אוקיי? כי היה לו ביטחון עצמי. יכול להיות שאם היה לו חוסר ביטחון עצמי, אם הוא היה מפחד, אומר, אולי אני אפול, אולי זה, אז הוא היה שם לב, ולא היה נופל, נכון? זאת אומרת, מה זה חוסר ביטחון עצמי? חוסר ביטחון עצמי זה בסך הכל מקרה שבו אתה רוצה משהו, והמוח אומר לך, תיזהר, אתה יכול להיכשל, זה כל הסיפור כולו, לא מעבר לזה, לא יותר מזה ולא פחות מזה. עכשיו, מה הבעיה? איפה נוצרת פה בעיה? הבעיה היא שאתה רוצה משהו מסוים. אתה לצורך העניין רוצה, נגיד, להשיג את הבחורה. אתה יושב בבית, אתה רוצה להשיג את הבחורה, אתה רואה בחורה, אתה רוצה להשיג אותה, אתה רוצה שהיא תאהב אותך. את רואה גבר, את רוצה שהוא יאהב אותך לצורך העניין. עכשיו, יש לך פה ראש מחשבה שאומרת, אם היא תאהב אותי, יהיה לי יותר טוב. אבל כדי שזה יקרה, שהיא תאהב אותי, אני צריך לפנות אליה. אם אני לא אפנה אליי, כנראה לא תפנה אליי מיוזמתה. צריך לפנות אליה. אוקיי, אבל למה צריך לפנות אליה? כי אם אני אפנה אליה, אז בתרחיש הטוב, היא תרצה אותי ותגיד לי, כן, חיכיתי לך איזה מזל שפנית אליי, ואז היא תרצה אותך ממך באושר ובאושר עד עצם היום הוא. אבל המוח אומר לך, אדוני, תיזהר. המוח מכניס לך חוסר ביטחון עצמי. מה החוסר? אומר לך, ואם היא לא תרצה אותך? ואם אתה תגמגם, ואם משהו ישתבש? אז יש חוסר ביטחון עצמי. המוח אומר, תקשיב, נכון שיכול לצאת לך מזה דבר טוב, אבל גם יכול לצאת לך מזה דבר רע. שזה בעצם מנגנון הגנה בסיסי של המוח. אתה בא לעבור את הכביש, המוח אומר, רגע, רגע, אתה רואה את הרכב שם? תעצור, שנייה. אל, שלא יהיה לך ביטחון עצמי לעבור את הכביש. תמתין, תירגע. אולי הרכב הזה ידרוס אותך. תמתין. עדיף שלא יהיה לך חוסר, עדיף שלא יהיה לך ביטחון עצמי, עדיף שיהיה חסר לך ביטחון עצמי, עדיף שלא תאמין בעצמך. אבל כשאתה רוצה להתחיל עם בחורה, ואתה לא מתחיל עם אף אחד, אז אתה אומר לעצמך, מה זה, אני בסוף נשאר לבד, כי אין לי ביטחון עצמי. זה כמו בן אדם שהוא לא יעבור את הכביש אף פעם, כי הוא כל הזמן מפחד להידרס, אז הוא לא עובר את הכביש, נכון? אז הוא כבר מרוב שאין לו ביטחון עצמי, הוא כבר מפחד לעבור את הכביש. גם שאין רכבים, הוא אומר לעצמו, ואם לי יש רכב שאני רק לא רואה אותו. נכון? אז מה היינו מציעים? אז רגע, אז בוא נבין עוד פעם. אז חוסר ביטחון עצמי או חוסר אמונה עצמית, זה אומר שיש לך רצון, ויש משהו שאתה חושב שאם תעשה אותו, אתה תשיג את המטרה, והמוח אומר לך, שים לב, יכול להיות שאתה תדפק, יכול להיות שאתה תיכשל. זה קודם כל חוסר ביטחון עצמי. זאת אומרת, חוסר ביטחון עצמי זה בסך הכל מצב שאתה רוצה משהו ואתה מפחד שאתה תיכשל בדרך להשיג אותו. עכשיו, מה היינו ממליצים לבן אדם שאומר, אין לי ביטחון עצמי לעשות עקיפה בכביש, אין לי ביטחון עצמי לחצות את המעבר החציה? מה היינו ממליצים? ילד קטן שאין לו ביטחון, ילד קטן שרץ לכביש, מה אנחנו עושים? אומרים לו, אל תרוץ לכביש, אדוני, תיזהר, הרכב יכול לדרוס אותך. מה אנחנו אומרים לילד קטן שמפחד לעבור את הכביש לבד, כי הוא מפחד שהרכב ידרוס אותו? מה אנחנו אומרים לו? תבקש שמישהו שיעביר אותך את הכביש. בוא נניח שאין מישהו שיעביר אותך את הכביש. הוא מפחד לעבור את הכביש, מה אנחנו נגיד לו? אל תעבור את הכביש, ואם צריך לעבור את הכביש, מה נעשה? אל תעבור, אף פעם. אז האם אנחנו נגיד לו, תקשיב, תעמוד מול המראה ותגיד לעצמך, אני מאמין בעצמי שאני אצליח לעבור את הכביש, ואני מאמין בעצמי, ואני מאמין בעצמי. זה כמובן שקר, זה רק מישהו שהוא ככה, או שהוא איזה גורו גדול, הוא יגיד לך, תאמין בעצמך. למה שאני אאמין בעצמי? ואם אני אדפק? מה זה תאמין בעצמך? קודם כל זה לא תמיד עובד, אבל גם שזה עובד, זה העצה הזאת של תאמין בעצמך, תראה את הטוב בעצמך, תזכר בהצלחות הגדולות שלך, זה עצה מזעזעת. זה אחת העצות הכי גרועות שאפשר להציע לבן אדם, זה להאמין בעצמו. אין הרבה דברים יותר גרועים, אין בעולם הרבה דברים יותר גרועים שאתה יכול לעשות, יותר מאשר להאמין בעצמך שתצליח. זה גרוע. תארו לעצמכם שילד רוצה לעבור את הכביש, ונגיד לו, מה הבעיה? תאמין בעצמך שתצליח. מה הבעיה שאתה זה? תאמין בעצמך, תאמין בעצמך. מה זה תאמין בעצמך? הוא יעשה תאונה. מה אנחנו כן עושים כשילד לא יודע לעבור את הכביש? מלמדים אותו, מסבירים לו, בוא נסביר לך את ההיגיון. מתי צריך לפחד? מתי לא צריך לפחד? אז אנחנו נלמד אותך, כשאתה רואה רכב מרחוק,
נלמד אותך איך תוכל לאמוד, להעריך את המרחק שלו, את המהירות שלו, את הסיכוי שיפגע בך, את המיקום שלו ביחס אליך, את המיקום שלך ביחס אליו, את הסיכוי שתצליח לעבור את הכביש, את הסיכוי שאם תעבור את הכביש שאתה יכול לחזור אחורה, את הסיכוי שתצליח להגיע למדרכה ממול, תלוי כמה נתיבים זה, תלוי פה, תלוי שם, נכון? אנחנו מלמדים אותו להפעיל את שיקול הדעת ולבדוק האם הוא באמת יכול לעבור את הכביש, או שהוא לא באמת יכול לעבור את הכביש. אנחנו בשום שלב לא נמליץ לבן אדם שמפחד לעבור את הכביש, אנחנו בשום שלב לא נמליץ לו תאמין בעצמך או תהיה בטוח בעצמך, ואנחנו בשום שלב לא נגיד לו, טוב, אז תישאר בחוסר ביטחון עצמי, כי שניהם ידפקו אותו. האם לא יהיה לו ביטחון עצמי בכלל? הוא לא יעבור את הכביש אף פעם. ואם יהיה לו יותר מדי ביטחון עצמי, הוא ידרס. אנחנו נלמד אותו להפעיל שיקול דעת. ואז יכול להיות שהוא ילך בכביש בלי שום בעיה, ויכול להיות שהוא לא יעבור את הכביש. יכול להיות שבאמת אתה לא יכול לעבור את הכביש. זאת באמת האמת. אין מה לעשות, אם אתה תעבור את הכביש, אתה תידרס. אז אולי עדיף לא לעבור את הכביש, אולי באמת זאת האמת. זאת אומרת שכשאנחנו נתקלים בבעת חוסר ביטחון עצמי, הפתרון הנכון הוא, או בעת חוסר אמונה עצמית, קודם כל לא להתעצבן על זה שאתה לא מאמין בעצמך או שאתה לא בטוח בעצמך. זה טוב מאוד. רק טיפש מאמין בעצמו. בתי המשוגעים מלאים באנשים או שהם מאמינים בעצמם יותר מדי, או שהם פחות מאמינים בעצמם. בן אדם שמפחד לבצע פעולות יומיומיות, תגידו שהוא משוגע. אבל גם בן אדם שיש לו יותר מדי אומץ לבצע פעולות, שהוא לא באמת יכול לבצע אותם, גם הוא משוגע. ובתי המשוגעים מלאים באנשים, או שיש להם עודף ביטחון עצמי, או שחסר להם ביטחון עצמי, או שהם בתסמונת גדלות, באיזה מניה, אז הם חושבים שהם אלוהים ויש להם ביטחון עצמי לעשות הכל, או שהם חסר להם ביטחון עצמי, ואז הם מפחדים לעשות פעולות בסיסיות, הוא מפחד לדבר עם אנשים, מפחד זה, מפחד שם, ואז הוא גם משוגע, שניהם משוגעים. או שהוא סובל מעודף ביטחון עצמי, או מחוסר ביטחון עצמי. בקיצור, לכן, להגיד למישהו, תאמין בעצמך או זה, זה לא פתרון. מה הפתרון הנכון? הפתרון הנכון הוא אחרת. הפתרון הנכון זה שברגע שאתה מפחד לעשות משהו, אתה צריך לרשום, לקחת נייר, לרשום מה אני רוצה לעשות, מה המטרה שלי, איך אני חושב שאני אמור להשיג את המטרה הזאת, ובוא נרשום מה הסיכוי וסיכון שיש בהשגת המטרה. לדוגמה, אני נגיד רוצה להתחיל עם הבחורה, אני חושב שלשם כך אני אמור לפנות אליה, להגיד לה שלום, ועכשיו אני חושב שיש סיכוי שאם אני אפנה אליה ואגיד לה שלום, שיצא מזה משהו טוב, שהיא תאהב אותי, בלה בלה בלה, ויש גם סיכון שהיא תגיד לי שהיא לא רוצה אותי וכו' וכו' וכו'. לרשום את זה, לרשום את זה בנייר, ולנתח את זה, לבדוק מה האמת, האם באמת יש סיכוי, אין סיכוי, מה הסיכוי שהיא תגיד לי שהיא לא רוצה אותי, מה הסיכוי שהיא תצחק עליי, מה הסיכוי שאני אגמגם, מה הסיכוי שאני לחץ, מה הסיכוי, מה הסיכויים, אולי אני יכול להקטין את הסיכויים שזה יקרה, אולי סיכוי גבוה, אבל אני יכול לצמצם את הסיכוי, אם אני אעשה משהו מסוים, יהיה פחות סיכוי שזה יקרה. מה שאני מפחד שיקרה. ונניח שיקרה מה שאני מפחד שיקרה, מה הסיכון בכך? אפשר להיכנס לכאן לאתר, לכתוב סיכוי סיכון, ולראות דוגמאות של ניתוח של הנושא של סיכוי מול סיכון. ועוד מלא מלא מידע על סיכוי וסיכון. אז מה הסיכון בכך שהיא תגיד לי לא? מה הסיכון? ולחקור את זה, האם באמת הסיכויים נכונים? האם זה שאני חושב שאין סיכוי, האם זה נכון או לא נכון, האם ועד כמה זה נכון? האם זה שאני חושב שיש סיכון, יש סיכון בכך שהיא תגיד לי לא, האם ועד כמה זה באמת סיכון? נגיד שהיא תצחק עליי, תגיד לי מי רוצה אותך בכלל? או שאני אחשוב שזה מה שהיא חושבת עליי. זה סיכון, נכון? אבל למה זה סיכון? אולי זה לא סיכון? מי אמר שזה רע? למה זה רע? איך זה רע? מה, מי החליט את זה? בנושא הספציפי הזה, אפשר להיכנס שוב לאתר פה, לכתוב למה אני מפחד להתחיל עם בחורה, או לכתוב פחד גישה, ולראות מאות דוגמאות לסיטואציות למה אתה מפחד, ואיך אתה יכול לטפל בזה, ספציפית בנושא של להתחיל עם בחורה. אבל, כרגע אנחנו מתעסקים בביטחון עצמי, באופן כללי, וכשאתה מפחד לגשת לראות עבודה, מפחד לעשות טסט, מפחד מטיסה, מפחד מג'וקים, זה גם חוסר ביטחון עצמי. בן אדם שיש לו פוביה מג'וקים, זה חוסר ביטחון עצמי, הוא מפחד מג'וקים.
בנאדם שמפחד מטיסה, בנאדם שמפחד מקלסטרופוביה, בנאדם שמפחד להיכנס למעלית, בנאדם שמפחד מליצנים, בנאדם שמפחד מדינוזאורים, בנאדם שמפחד מלפחד. לא משנה מה אתה מפחד, לא משנה מה הפרנויה שלך, לא משנה מה זה חוסר ביטחון עצמי, אתה לא בטוח בעצמך. אז מה שצריך לעשות זה לבדוק מה האמת, בוא נבדוק מה האמת. כשיש לך חוסר ביטחון עצמי משהו, צריך לבדוק מה האמת, האם באמת אני מסוגל או לא מסוגל, מה הסיכוי שאני מסוגל, מה התשואה, מה הסיכון, מה העלות, מה התועלת, מה הסיכוי שאני ארוויח, לעשות חישוב ולראות מה יצא. אולי באמת עדיף לא לעשות את זה. כשיש לך חוסר ביטחון עצמי, עדיף לך אולי להישאר בחוסר ביטחון עצמי ולא לעשות את הפעולה. עכשיו שימו לב, אז מה בעצם אמרתי? מה הבנו עד כה? הבנו שחוסר ביטחון עצמי זה כאשר אתה רוצה להשיג מטרה. ואתה מבין שצריך ללכת בדרך מסוימת, אבל אין לך ביטחון עצמי לגבי הדרך. אני אצליח או לא אצליח? כי אם היית בטוח תצליח, יש לך ביטחון עצמי. אתה בטוח שלא תצליח? אין בעיה. יש לך ספק? אז יש בעיה. יש לך חוסר ביטחון עצמי. אז מה שאני הצעתי זה, בוא תבדוק, האם באמת אתה יכול או לא יכול. סיכוי, מה הסיכוי שאני יכול, מה הסיכוי שאני לא יכול, מה הסיכויים, תבדוק, נכון? עכשיו, אז ההצעה הזאת שאני הצעתי היא הצעה בעייתית. למה היא הצעה בעייתית? כי היא דורשת ממך להשתמש במה שיש לך בין האוזניים. מה יש לך בין האוזניים? אף. בקיצור, היא דורשת ממך להשתמש בשכל שלך, ואתה צריך ללמוד. איך אני יכול לדעת מה הסיכוי? עכשיו, אתה רוצה לפנות, לעשות איזה פעולה. איך אתה יכול לדעת מה הסיכוי שתצליח? איך אתה יכול לדעת? איך אני יודע? ואם אני לא אצליח, איך אני יכול לדעת מה? קודם כל, איך אני יכול לדעת מה האפשרויות שלי להשיג את המטרה? נגיד ביניים, עוד פעם נחזור, רוצה להתחיל עם בחורה. איך אני יכול לדעת מה האפשרויות שלי להתחיל איתה? אולי יש לי 10 אפשרויות שאני יכול לעשות ואני לא יודע מה האפשרויות. איך אני יכול לדעת מה הסיכויים שהיא תגיד לי כן או לא? ואיך אני יכול לדעת מה האפשרויות שהיא תגיד לי? ואיך אני יכול לדעת מה הסיכונים בזה שהיא תגיד לי, איך אני יכול לדעת? בקיצור, צריך לשבת ולחקור את זה ולהבין את זה וללמוד את זה. איך יודעים מה הסיכוי? איך יודעים מה הסיכון? ובמאמר מוסגר אני אסביר את מה שאמרתי קודם, שחלק גדול מהאנשים שהם נמצאים בבית משוגעים זה בגלל שהם פשוט לא יודעים לחשב נכון את הסיכוי והסיכון. זה כל הסיפור כולו. תתרכזו טוב טוב. חלק גדול מהאנשים בבית משוגעים זה אנשים שהגיעו לשם בגלל שהם לא יודעים לחשב נכון סיכוי סיכון. זה כל הסיפור כולו. כל הסיפור כולו. הוא לא יודע לחשב סיכוי סיכון. הוא לא יודע לחשב את הסיכוי הנכון, הוא לא יודע לחשב את הסיכוי הנכון ואת הסיכון הנכון. הוא לא יודע לחשב את זה. לדוגמה, נגיד, הוא אומר, אולי עוקבים אחריי. הוא לא יודע לחשב מה הסיכוי שעוקבים אחריך. הוא לא עושה חישוב נכון של סיכוי. אולי רוצים להרוג אותי, אולי רוצים להרעיל אותי, אולי מציקים לי. יכול להיות שזה נכון, זה חשיבה נכונה. זה שאתה חושב שאולי רודפים אחריך זה חשיבה נכונה. אבל מה הסיכוי? הוא לא יודע לחשב נכון את הסיכוי. עכשיו, הוא גם לא יודע לחשב נכון את הסיכון. כי הוא חושב ש... ובוא נגיד שמצלמים אותך, נו אז מה? ובוא נגיד שצחקו עליך, אז מה? הוא לא יודע לחשב את הסיכון. הוא חושב, לא, אבל אם זה קרה, אז איזה אסון קרה. טוב טוב, תתרכזו שוב. אנשים מגיעים לבית משוגעים כי יש להם בעיה במנגנון של חישוב הסיכוי והסיכון. ולכן אפשרי גם לעזור להם. כי זה בסך הכל, הוא לא יודע לחשב סיכוי וסיכון. אפשר ללמד אותו איך מחשבים סיכוי, איך מחשבים סיכון. זה כל הסיפור. ואפשר לעזור לאנשים בבית משוגעים לצאת מזה. וזה עוד נושא אחר. אבל בוא נחזור פעם לנושא הקודם. אז הבעיה בחישוב הסיכוי סיכון. אז מה שאני ממליץ זה פשוט שיש לך בעיה. תבדוק מה הסיכוי, מה הסיכון, מה האפשרויות שלי, מה פה, תבדוק. עכשיו, אבל זאת הצעה בעייתית. כי קשה לך לחשב, ואתה לא יודע לחשב, ואתה לא יודע איך מחשבים, ואתה לא יודע איך אתה יכול לדעת, ואתה לא יודע אחרי שתגיע לתשובה, איך אני יודע שהתשובה נכונה. ואם אני אחשוב שהסיכוי הוא 58%, איך אני יודע שזה נכון? אולי זה 20%, אולי זה 100%, איך אני יודע? אז בקיצור, בגלל שיש בעיה בחישוב שאתה לא יודע לחשב את הסיכוי סיכון, אז אתה מחפש שיטות שגורמות יותר נזק מתועלת. אז בן אדם הולך ומתחיל להאמין בעצמו ולהיות בטוח בעצמו שזה אחד האסונות הכי גדולים שיש.
ולמה זה אחד האסונות הכי גדולים שיש? למה בן אדם שמאמין בעצמו בלי לבדוק מה האמת, או בן אדם שבטוח בעצמו בלי לבדוק מה האמת, למה זה אחד האסונות הכי גדולים שיש? למה זה אחד האסונות? אז בוא ניתן דוגמה קודם כל. נגיד בן אדם יש לו אומץ להתחיל עם בחורות. יש אנשים שמקנים בו. עכשיו צריך לבדוק למה יש לו אומץ להתחיל עם בחורות. האם יש לו אומץ להתחיל עם בחורות כי הוא בדק את הסיכוי והסיכון והוא הגיע למסקנה שהוא לא אמור לפחד, או שהוא לא בדק, הוא פשוט מאמין בעצמו. יש אנשים שיש להם אומץ לעשות הרבה דברים בחיים. אבל האם יש להם אומץ לעשות את זה כי הם בדקו, והם ראו מה הסיכוי ומה הסיכון, הם עשו חישוב שהביא אותם למסקנה שכדאי לעשות את הדבר, או שהם מאמינים בעצמם, יש להם ביטחון עצמי, הם הלכו לסדנת מוטיבציה, שיש להם ביטחון עצמי, ומאמינים בעצמם, ואתה צריך להאמין בעצמך, ותאיר את הענק שבפנים, ותאמין בעצמך, ותאמין בעצמך, ומה איך אתה לא מאמין בעצמך, ומה, זה מה שאתה ככה, אתה רוצה לחיות, אתה לא מאמין בעצמך, תאמין בעצמך, אדוני. אז יכול להיות שהבן אדם הזה מצליח בחיים כי הוא מאמין בעצמו. אבל למה זה אחד האסונות הכי גדולים בחיים שאתה מצליח בחיים כי אתה מאמין בעצמך? למה זה אחד האסונות? אז קודם כל, לא תמיד זה עובד לכל האנשים, אבל הבעיה הגדולה ביותר, העלות הגדולה ביותר בלהאמין בעצמך, יש פה כמה עלויות אפשריות, כמה אסונות שיכולים לקרות לך מזה שאתה מאמין בעצמך. אז אחד, יכול להיות שאתה תאמין בעצמך שאתה יכול לבצע את הפעולה, וזה עדיין לא יעזור לך, עדיין יהיה לך חוסר ביטחון עצמי, ואתה תגיד, אני לא מצליח לבצע את הפעולה. שתיים, נניח שאתה תאמין בעצמך שאתה יכול לבצע את הפעולה, ואתה מאמין בעצמך, הצלחת להאמין בעצמך, ואתה הולך לבצע את הפעולה, מה הבעיה בזה? הבעיה בזה שיכול להיות שאתה לא באמת יכול לבצע את הפעולה. היום היה איש שהאמין בעצמו שהוא יכול להיות פרפר, ולעוף באוויר, והוא נשבר את העצמות. וזה כמובן דוגמה מוקצנת, אבל להבין שבכל תחום בחיים, כשאתה מאמין בעצמך, זה יכול לדפוק אותך, כי יכול להיות שאובייקטיבית, אתה לא באמת יכול להצליח. זה שאתה מאמין בעצמך, זה לא אומר שאתה יכול. זה שאתה חושב שרודפים אחריך, זה לא אומר שרודפים אחריך. אבל זה שאתה חושב שלא רודפים אחריך, זה לא אומר שלא רודפים אחריך. זה שאתה מאמין בעצמך, זה לא אומר שאתה יכול לבצע את הפעולה. ולכן, בחלק גדול מהמקרים שבן אדם מאמין בעצמו, אז הוא נדפק, כי הוא מאמין בעצמו באמונת שקר. הוא מאמין שהוא יצליח לבצע פעולה, ומבחינה אובייקטיבית הוא לא יכול באמת לבצע אותה, או שהסיכוי קטן מהסיכון. לדוגמה, בן אדם נגיד שמפסיד את הכסף שלו בקזינו. למה הוא מפסיד את הכסף שלו בקזינו? כי הוא האמין בעצמו. הוא אמר, אני מאמין שעכשיו אני מביא את המכה. האמין בעצמו, היה לו ביטחון עצמי, והוא זכר את הצלחות העבר, הוא זכר שבעבר הוא הצליח, הוא אומר, אין, עכשיו. הוא עשה חישוב לא נכון. מי לדוגמה מאמין בעצמו בצורה נכונה ומרוויח? נגיד, הקזינו מאמין בעצמו. קזינו יודע שהוא אמור בסוף להרוויח, כי הסיכוי אובייקטיבית, מתמטית, שהוא ירוויח, גדול מהסיכוי שהוא יפסיד. אז לא משנה כמה הוא מפסיד, הוא מבין שבסוף הוא חייב להרוויח. אז זה נגיד קזינו. אז הקזינו מאמין בעצמו, אבל הוא מאמין בעצמו, בגלל שהוא לא באמת מאמין בעצמו, פשוט יש הוכחה מתמטית שהוא בסוף ירוויח. כאילו יש נוסחה לדעת שהוא מרוויח. וכמובן, זה תלוי בעוד פרמטרים, לא כל קזינו מרוויח, אבל בגדול זה עובד לפי נוסחאות. הוא לא סתם מאמין בעצמו. אז כשבן אדם מאמין בעצמו, הבעיה היא שזה שאתה מאמין בעצמך, זה לא משנה את המציאות. אם אתה מאמין שאתה תצליח לבצע את העקיפה בכביש, ואתה מאמין שאתה תצליח לדבר בפלאפון ולראות את מה שקורה סביבך, זה לא, המציאות לא אכפת לשאתה מאמין בעצמך, אתה לא יכול לעשות את זה. כל תאונות הדרכים, מכל מין וסוג שהוא, נגרמו בגלל שאתה מאמין בעצמך. אתה מאמין בעצמך שאתה יכול לנסוע שיקור, אתה מאמין בעצמך שאתה יכול לנסוע מהר, אתה מאמין בעצמך, הכל אתה רק מאמין, אבל זה שאתה מאמין זה לא פתר שום בעיה. ולכן האסון מספר אחד שיכול לקרות לך כשאתה מתרגל להאמין בעצמך בלי לבדוק אם אתה יכול או לא יכול, הוא שיכול להיות שאתה לא יכול ואתה תדפק. עכשיו, מה יכול לקרות? בוא נניח נגיד שאתה מאמין בעצמך והצלחת להאמין בעצמך, ויכול להיות שאובייקטיבית אתה באמת יכול. נגיד שאובייקטיבית אתה יכול. כי רוב האנשים, או חלק מהאנשים ששומעים את מה שאני מדבר עכשיו, יגידו לעצמם, אני מבין מה אליעד אומר,
אבל הבעיה היא שאני לא מאמין בעצמי במקרים שאני כן יכול. אני יכול, אני יודע שאני יכול, אבל לא מאמין בעצמי. נכון? אבל אם אתה יודע שאתה יכול, אז למה אתה לא מאמין בעצמך? מה, משהו דפוק בראש? כן, כן, משהו דפוק בראש. אז אולי נמצא מה דפוק בראש. אבל זה לא באמת כל האמת. אם היית בטוח שיש 51% סיכוי שאתה תצליח, גם אז דרך אגב לא בטוח שכדאי לבצע את הפעולה, כי יש גם את הסיכון. יכול להיות שאתה אומר, תראה, נכון שהסיכוי שאני אצליח הוא 51%. יכול להיות שהסיכוי שאני אצליח זה 99.9% שאני אצליח, אבל נכון שיש 0.01% סיכוי שאני אקשל, אולי לא שווה לך, אולי הסיכון הוא כל כך גדול, אתה לא רוצה לקחת אותו. כשבן אדם מתלונן שאין לו ביטחון עצמי, זה נובע אך ורק מכך, אף אחד לא מתלונן על זה שאין לו ביטחון עצמי, אף אחד לא מפריע לו שאין לו אמונה עצמית. אנשים, מה שמפריע להם זה זה שהם רוצים להשיג מטרה, הם חושבים שהם צריכים לבצע את הפעולה, והם חושבים שבלי הפעולה הם לא צריכים להשיג את המטרה, והם לא מצליחים להשיג את הפעולה, לבצע את הפעולה, כי הם חוששים אליהם ביצוע הפעולה. אז בן אדם מתלונן שאין לו ביטחון עצמי או שאין לו אמונה עצמית, אבל זה כל הסיפור. אף אחד לא מפריע לו החוסר ביטחון עצמי. מפריע לו שהוא לא מצליח להשיג את המטרה שלו. זה מה שמפריע לך, אבל לא מפריע לך החוסר ביטחון עצמי. חוסר ביטחון עצמי זה בסך הכל. אז מה, שים לב, אתה יכול להיכשל. אז בקיצור, צרה מספר אחת שאתה הולך לסדנת אמונה עצמית, להאמין בעצמך, לאהוב את עצמך, כל השקרים האלה, בא מספר אחת זה שאתה יכול להידפק בגדול, כי המציאות לא בודקת, רגע, רגע, הוא האמין בעצמו? טוב, בוא נציל אותו. זה לא מעניין אף אחד. הבעיה הנוספת היא שנניח שהצלחת להאמין בעצמך, אדוני, ונניח שאובייקטיבית יכולת לבצע את הפעולה, ואתה האמנת בעצמך וביצעת את הפעולה והצלחת בביצוע הפעולה. נניח שאתה רצית להיות נשיא ארצות הברית, בא לך חוסר ביטחון עצמי, אמרת, לא, אני אאמין בעצמי ואני אנסה. ונניח שעשית את זה לא בגלל שעשית חישוב הגיוני, אלא בגלל שאמרת, אני אאמין בעצמי, לא אכפת לי מכלום, אני אאמין בעצמי, אני אאמין בעצמי. אני אקים מפלגה, אני ארוץ, אני אאמין בעצמי. אני מאמין בעצמי, נכון? אז מה קורה אם אתה מאמין בעצמך סתם? אז יכול להיות שאתה לא תעבור ולא תעבור את אחוז החסימה, ואז תהיה בחובות, נכון? אבל בוא נניח שבאמת לא עשית חישוב, והאמנת בעצמך, ובאמת הצלחת, עליך מזל. מזל, שכל, לא משנה מה, הצלחת. מה הבעיה בזה? הצלחתי, נכון? פה בסיטואציה הזאת יש נזק גדול מאוד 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 מאוד. הנזק הוא שאתה מרגיל את המוח שלך להאמין בעצמו. מה זאת אומרת להרגיל את המוח שלך להאמין בעצמך? להרגיל את המוח שלך להאמין בעצמך פירושו, אתה דופק לעצמך את המנגנון של חוסר ביטחון עצמי ואתה משבש אותו. ואז יכול לדפוק אותך בכמה וריאציות. כי מה זה להאמין בעצמי? פירושו, אני אתעלם מהתמרור הזהרה, אני אתעלם מהשלט שאומר, שים לב, יש רכבת. אתה רואה רכבת? לא. אבל יש מחסום שאומר, יש רכבת. אתה אומר, אבל אני לא רואה את הרכבת. אני אסמוך על שיקול דתי, אני אעבור. נכון? כשאתה מאמין בעצמך, בלי לבדוק את ההיגיון של האם אני אמור להאמין בעצמי, מה ההיגיון של הסיטואציה, בלי לבדוק את הפחד שיצר, בלי לבדוק האם הפחד, יש לך פחד, אתה רוצה להשיג מטרה, אתה מפחד להשיג אותה, כי אתה אומר אולי אני אקשל בדרך להשיג את המטרה, לא שאתה מפחד להשיג אותה, אתה מפחד לנסות להשיג אותה. כשאתה מאמין בעצמך בלי לבדוק, אתה דופק לעצמך את המנגנון של הפחד, ואז אתה יכול להידפק מכמה דברים אתה תידפק. אחד, שיכול להיות שיש דברים אחרים אחר כך, שאתה אמור לפחד, ואתה לא תפחד בגלל שרגלת את עצמך להאמין בעצמך בלי לבדוק האם הפחד מוצדק או לא. אז אתה דפקת את המנגנון של החוסר ביטחון עצמי, כי חוסר ביטחון עצמי זה מנגנון הגנה, ואתה דפקת אותו, ואז הרבה פעמים אתה תיכשל יותר בתחומים אחרים בחיים שלך, אתה תיכשל, גם אם לא מיד, תיכשל בעתיד, או אתה אולי מתחיל כבר להיכשל, זאת אומרת, אתה מקבל החלטות לא נכונות, שאת התוצאות של ההחלטות האלה אתה תראה רק בעתיד,
וכל הסיפור הזה שאתה דופק את עצמך, זה בגלל שיש לך ביטחון עצמי שקרי. זה צרה מספר אחת. זאת אומרת, כשאתה מאמין בעצמך, כשאתה מפחד להתחיל עם בחורה, ואתה אומר לעצמך, לא, אני אמין בעצמי שאני אצליח, ואתה לא חושב בהיגיון, רגע, סיכוי, סיכון, בוא ננתח את זה. כשאתה מפחד ואתה מתעלם מהפחד שלך, חוסר ביטחון עצמי זה בסך הכל פחד. כשאתה מתעלם מהפחד שלך, אתה דופק את המנגנון של הפחד, ואז זה יכול לגרום לך אחר כך לעשות פעולות בפזיזות, בעודף ביטחון עצמי, ולדפוק את עצמך בגדול. זה צרה מספר אחת. צרה מספר שתיים היא, שהיא קשה וגרועה לא פחות מהצרה מספר אחת, היא שכשאתה דופק את המנגנון של הפחד, אתה בעצם משבש לעצמך במוח את המנגנון של השכל ושל האמונה. המוח שלך אומר לך, אדוני, שים לב, אני עושה חישוב שאתה צריך לפחד לבצע את הפעולה. ואתה אומר, לא, אין לי כוח עכשיו לחישוב הזה, עזוב אותי, בוא תאמין שאתה תצליח. ואתה מצליח, כל הכבוד, הצלחת, הצלחת. אבל אתה שיבשת את המנגנון של האמונה ושל השכל, כי אתה בעצם חיזקת אצלך את המנגנון של האמונה על פני המנגנון של השכל. במקום להשתמש בשכל לבדוק מה ההיגיון, במקום זה אתה אמרת, לא, אני אאמין בעצמי. אני אאמין בעצמי. זאת אומרת שאתה בנית על הדמיון. אתה דמיינת שתצליח והאמנת בזה. נזכרת בעבר שהצלחת ועשית השלכה על ההווה, וכו' וכו'. ואז הנזק שנגרם הוא, שיתחילו לך גם פחדים לא הגיוניים, ומחשבות שליליות לא הגיוניות, ולחצים לא הגיוניים, וכעסים לא הגיוניים, ודיכאון לא הגיוני, וחרדות לא הגיוניות. למה? כי שיבשת את המנגנון של השכל ושל הרגש, שיבשת את המנגנון של האמונה ושל השכל. כי השכל שאומר לך, תיזהר, אל תתחיל עם הבחורה, השכל הזה הוא שומר עליך מדברים רעים. זה אחד, הוא שומר עליך שלא תכניס את היד לאש, אבל דבר נוסף, זה שיש לך שכל, זה שומר עליך שגם לא תפחד כשאתה לא צריך לפחד. זאת אומרת, השכל הזה אומר לך, תיזהר, לא להכניס את היד לאש, השכל הזה אומר לך, תיזהר, יש פה סכנה, והשכל הזה גם אומר לך, אתה לא צריך לפחד ממשהו מסוים, כי אין סכנה. השכל, שבינם יש לו שכל, גם זה עוזר לו לדעת ממה לפחד, זה עוזר לו גם לדעת ממה לא לפחד, וזה עוזר לו לדעת לבדוק ממה הוא צריך לבדוק, אם הוא צריך לפחד או לא. אבל בוא נתמקד בדבר השני, זה השכל עוזר לך, אז אחד השכל עוזר לך לדעת ממה לפחד. אם אתה זורק את השכל, יכול להיות שיש דברים שאתה צריך לפחד ואתה לא תפחד. אבל הדבר השני שהשכל עוזר לך, זה לשמור עליך שלא תפחד מדברים שאתה לא צריך לפחד, שלא תדאג מדברים שאתה לא צריך לדאוג, שלא תכעס מדברים שאתה לא צריך לכעוס. ברגע שאתה זורק את זה לפח, אומר, עזר בתי, אין לי עכשיו כוח לבדוק, השכל אומר לי, אדוני, שים לב, יכול להיות שאם תתחיל עם הבחורה, יכול להיות שאם תעשה את הפעולה, אתה תדפק, שים לב. אתה אומר, עזר בתי עכשיו, עזר בתי לבדוק, לא רוצה לבדוק, בוא נאמין בעצמי. מה אתה עושה בעצם? אתה דופק את המנגנון של השכל, אתה משבש את הפעילות שלו. ולא נסביר עכשיו איך וזה עובד, לא נסביר עכשיו איך זה עובד, אבל אתה דופק את המערכת, ואז המערכת לא תגן עליך, או פחות, ככל שתאמין בעצמך יותר, בלי לבדוק, המערכת לא תגן עליך מפני סכנות, היא לא תתריע לך מפני סכנות, ריאליות מוצדקות, ודבר נוסף, היא גם תתחיל להקפיץ לך התראות על סכנות שלא קיימות, כי המוח מגן עליך מפני פחדים לא הגיוניים. המוח מגן עליך מפחדים לא הגיוניים, המוח מגן עליך מתסביכים לא הגיוניים, המוח מגן עליך ממחלות נפש. בזכות זה שיש לך שכל, אתה לא חולה נפש. ננתק לך את השכל, אתה הופך להיות משוגע. אז למה אתה מנתק לעצמך את השכל? במקום לפתח אותו, להשתמש בו, אתה זורק אותו, אומר בוא נאמין במשהו אחר. עכשיו, האם הגיוני לנו, כבני אדם, לקנא בבן אדם שאוהב את עצמו? האם אנשים מקנאים בבן אדם שאוהב את עצמו? בוא נגיד שכן. אתה רוצה לאהוב את עצמך? כן. אבל האם הגיוני שאתה תקנא במישהו שאוהב את עצמו? בוא, זה הגיוני.
אז תגיד שאנשים יקנים במישהו שאוהב את עצמו, אבל בוא נחשוב בהיגיון. האם הגיוני שאתה תקנה במישהו שחולה במחלת מניה דיפרסיה? לפעמים יש לו מניה, וכשהוא במניה, הוא מה זה אוהב את עצמו? אוהב את עצמו, הוא חושב שיש לו כוחות על, והוא חושב שהוא אלוהים, והוא חושב שהוא זה, והוא חושב שהוא... והוא אוהב את עצמו, אוהב את עצמו, אוהב את עצמו, כאילו מי הוא? אתה מקנה בו? אתה רוצה לאהוב את עצמך כמו שהוא אוהב את עצמו? אתה לא רוצה, למה? כי אחרי המניה באה דיפרסיה. כי האהבה העצמית שלו שהוא אוהב את עצמו, היא לא מבוססת על משהו אמיתי, שהוא חושב שהוא אלוהים, הוא לא באמת אלוהים. הוא לא אלוהים, אבל הוא לא מבין מה זה אלוהים, הוא לא לוקח את זה בפירוש הנכון, ואז הוא במניה. אבל הוא לא נצמד לאמת, האהבה העצמית שלו, שיש לו במניה, היא לא נובעת ממשהו אמיתי, נובעת ממשהו שקרי, לא אמיתית. ומה המחיר שלה? המחיר שלה זה דיפרסיה. המחיר שלה שאחר כך הבן אדם הזה בדיכאון שכאילו כל העולם נגדו, ולא באמת כולם נגדו. אז למה הוא חושב שכולם נגדו? בגלל שהוא שיבש לעצמו את הפעילות של המוח, במניה. ואיך התחיל הלופ הזה של המניה דיפרסיה? ואיך יוצאים ממניה דיפרסיה? זה נכנסים לכאן, לאתר, כותבים מניה דיפרסיה, ורואים מה מדובר בנושא הזה. כי זה נושא אחר. אבל אתה לא הגיוני שתקנה במישהו שיש לו מניה, כי יש לו אחר כך דיפרסיה. אותו דבר, אתה לא אמור לקנה במישהו שיש לו ביטחון עצמי. נגיד שהוא יש לו ביטחון עצמי, נגיד עוד פעם להתחיל עם בחורות, אתה לא אמור לקנה בו. למה? כי אם הוא מפעיל את השכל שלו ובגלל זה יש לו ביטחון עצמי, כי הוא משתמש בשכל, כי הוא מנתח, כי הוא בודק, כי הוא חוקר, אז הגיוני שגם אז תקנה בו, תעשה גם אתה מה שהוא עושה. אתה מקנה בו על התוצאות ולא רוצה לעשות את הדרך, הוא יתאמץ. הוא חקר, בדק, ולכן יש לו אומץ, כי הוא בדק את זה בשכל. אבל אם אתה מקנה במישהו שיש לו ביטחון עצמי להתחיל עם בחורה, בגלל שהוא מאמין בעצמו, בגלל שהוא עשה סדנת אומנות הפיתוי, כל מיני כאלה, בגלל שהוא עשה קורס אמונה עצמית, קורס משהו, בגלל שהוא מאמין בעצמו, תאמין בעצמך שאתה יכול, אם אתה מקנה במישהו כזה, אתה דפוק, כי אתה רוצה גם את ההפרעות הנפשיות שיש לו, אתה לא מבין שהוא דופק לעצמו את המוח, הוא לוקח סמים, תדפוק אותו, אם טוב לו בלי סיבה, אחר כך יהיה לו רע בלי סיבה, בן אדם שטוב לו בלי סיבה, המחיר הוא שיהיה לו רע בלי סיבה. אם טוב לך, אתה לא יודע למה. אחר כך יהיה לך רע ואתה לא יודע למה. המוח מגן עליך. השכל מגן עליך. אתה שורד כי יש לך שכל. תינוק לא שורד כי אין לו שכל. אתה שורד כי יש לך שכל. השכל זה מנגנון הישרדותי. תפתח אותו. תשקיע בו. תלמד אותו. תחקור אותו. אתה לא יודע. תיכנס, תכתוב איך לפתח את השכל ותראה איך מפתחים את השכל. אבל צריך לפתח את השכל. אם אתה, יש לך חוסר ביטחון עצמי, זה נובע מזה שהמוח מזהיר אותך, אומר לך תיזהר. עכשיו, אם אתה תאמין בעצמך, אתה משבש את הפעילות, אתה משבש את הפעילות של השכל. ואז אתה גם חשוף. קודם כל, זה לא תמיד יעבוד לך לנסות להאמין בעצמך. דבר שני, יכול להיות שאתה תאמין בעצמך ואתה תיכשל. שזה גרוע מאוד, ואז אתה סתם נדפקת. ואז גם יכול להיות שאתה תתחיל להאמין בעצמך יותר מדי במקרים אחרים וזה ידפק אותך, ויכול להיות שאתה גם לא תאמין בעצמך במקרים שאתה כן יכול. ואתה פתאום תתחיל לפחד מדברים לא הגיוניים, ופתאום אתה תתחיל להיות לחוץ מדברים לא הגיוניים, ופתאום אתה תגיד, רגע, אבל למה אני כל כך מפחד? אבל למה אני כל כך מוטרד? אבל למה כל כך? למה כל כך? למה אתה כל כך? מה זאת אומרת? אבל אני מבין בהיגיון שלי שאני לא אמור ללחץ. למה אני נחץ? אני מבין בהיגיון שלי שאני לא אמור להיות בחרדה. למה אני בחרדה? מבין בהיגיון. אז למה אני בחרדה? למה אני בלחץ? למה אני בסטרס? למה אני בדאון? למה אני בלמה? למה למרות שאני מבין בשכל שאני לא אמור להרגיש, שאני לא אמור להרגיש רע, אני עדיין מרגיש רע? תשובה. כי המנגנון השכלי נחלש. מתי הוא נחלש? כשרצית להאמין בעצמך, כשאתה זוכר שהייתה לך איזה משהו שפחדת, אמרת, אני אאמין בעצמי, אתה זוכר שהיה משהו כזה? האמנת בעצמך. עכשיו המנגנון השכלי נחלש. ככל שיותר פעמים עמדת מול המראה ואמרת, אני מאמין בעצמי, אני מאמין בעצמי, אני אדמיין שאני אצליח, אני מאמין ביכולת שלי. ככל שעשית את זה יותר פעמים, המנגנון השכלי שלך נחלש. אתה החלשת אצל עצמך את המנגנון של השכל ביחס לרגש, את המנגנון של הדמיון ביחס לשכל. ועכשיו,
כשאתה מסיר את ההגנה של השכל מהמערכת הפעלה, זה כמו אחד רצה להתקין תוכנה, קפצה לו הודעה שאומרת לו, תיזהר, האנטיווירוס לא נותן לך להתקין את זה. זה אומר, אין לי כוח עכשיו לעשות בדיקה של האנטיווירוס, בוא נוריד את האנטיווירוס ונתקין מה שאני רוצה. בסדר גמור. לא היה לו כוח לפתוח את הדלת למישהו שבא בדלת. זה אומר, בוא נוריד את הדלת. אז מה קרה כשאתה מוריד את האנטיווירוס? ייכנסו גם הווירוסים. כולם נכנסים ביחד. אם אתה מוריד את האנטיווירוס, כי אתה אומר, אין לי כוח עכשיו לעשות בדיקה של אנטיווירוס, אז גם יכול להיות שאתה תתקין משהו שיש בו וירוס, וגם אם אתה מסיר את ההתקנה בכלל, אז יכול להיות שמחר עבור וירוסים חדשים. נכון שגם יכול להיות שאתה תתקין תוכנות טובות. נכון, זה אמת. אבל אולי אתה צריך להדכן את האנטיווירוס שלך, ולהביא אנטיווירוס חדש, במקום להסיר את האנטיווירוס. מה אתה מסיר אותו? אתה יכול לדפוק את עצמך. אלא אם כן לא אכפת לך להידפק, ואז הכל בסדר. בקיצור, הבנו את הסיפור שזה לא הגיוני לקנא במישהו שיש לו ביטחון עצמי שקרי, לא הגיוני לקנא במישהו שמאמין בעצמו, כי זה ב-100% דופק אותו. אם מישהו מאמין בעצמו שיכול לבצע פעולה בלי שהוא בדק וחשב בהיגיון אם אני יכול לבצע את הפעולה, או שהוא בדק אבל הוא בדק את זה ב-50% ו-50% הוא יאמין בעצמו, זאת אומרת הוא ביצע את הפעולה 50% בגלל שהוא בדק ו-50% בגלל שהוא האמין בעצמו. אז הוא 50% נדפק, הוא 50% שיבש לעצמו את השכל, אז ב-50% הוא, או שהוא אחר כך ירצה לעשות דברים שהוא לא באמת יכול ואז הוא ידפק מתישהו, או שהוא יתחיל לפחד מדברים או להרגיש רע בלי סיבה, מדברים שעושים לו רע בלי סיבה. למה? כי הוא שיבש לעצמו את המוח. ככה זה עובד. ולכן פרקטית, צריך, כשחסר לך ביטחון עצמי, צריך לבדוק למה אין לי ביטחון עצמי, ממה אני חושש. בוא נחשוב בהיגיון, האם זה מוצדק, האם זה לא מוצדק, וצריך ללמוד את זה, ללמוד איך לדעת, איך לבדוק מה הסיכוי, איך לבדוק מה הסיכון, איך לדעת, צריך ללמוד את זה. עכשיו, אם אתה לא יודע, אז תלמד. אם אתה עכשיו בסיטואציה שאתה ממש רוצה להתחיל עם הבחורה, אין לך ביטחון עצמי להתחיל איתה, אתה ממש רוצה לעשות משהו ואין לך ביטחון עצמי. מה אתה אמור לעשות? אז אתה אמור לא לעשות, אתה אמור לבדוק. עכשיו, אני אוסיף עוד דבר שצריך לדעת אותו. אמרנו שהסיבה שבן אדם רע לו מכך שאין לו ביטחון עצמי, זה לא בגלל שאין לו ביטחון עצמי, זה בגלל שהוא לא מצליח להשיג את המטרה שהוא חושב שהוא משיג אותה אם היה לו ביטחון עצמי. שזה בעצם לא סוג של פחד מכישלון. עכשיו, אם אתה תגיד לעצמך, כשיש לי ביטחון עצמי אני לא עושה כלום, מה שיקרה שבעצם רע לך מזה שאתה לא משיג את המטרה. אז מה שאתה צריך לעשות זה, נגיד שאתה רוצה להתחיל עם הבחורה, אל תתחיל איתה, ותגיד לעצמך, אני לא מתחיל יותר עם בחורות, עד שאני לא יהיה בטוח שאני יכול להתחיל עם בחורות, לדוגמה, לא רוצה להאמין בעצמי, אני רוצה לפחד. עד שאני לא רוצה להילחם במנגנון של החוסר ביטחון עצמי, ואז אתה תגיד לעצמך, טוב, אם ככה אז אני נשאר בודד כל חיי. ואז האמת היא שזה נכון, אם אתה לא תתחיל עם בחורה, יכול להיות שתישאר בודד כל חייך, אלא אם כן התחילו איתך. אבל אז מה שיקרה, שאתה תרגיש מאוד מאוד רע מזה שאתה הולך להישאר בודד כל חייך. ואז מה שאתה צריך לעשות זה לבדוק למה רע לי להיות בודד כל חיי. אז מה, אז אני אהיה בודד כל חיי, מה רע בזה? נולדתי לבד, אני קבר לבד, אז אני גם אחיה לבד. ברגע שבן אדם בודק את זה, אז יכול להיות שזה עצמו יפעיל לו ביטחון עצמי, כי אם אתה לא תפחד להיות לבד, אתה גם לא תפחד אחר כך שהבחורה תגיד לך שהיא לא רוצה אותך, כי חלק מהסיבה, חלק, הסיבה שבן אדם מפחד לעשות משהו זה כי הוא חושב שהוא לא רוצה לחוות את הכישלון שהוא לא הצליח להשיג את מה שהוא רצה. אז אם אתה תרצה פחות, אז אתה גם פחות תפחד להתחיל עם הבחורה. זאת אומרת, אם אתה תשתמש בשכל לבדוק, אם אתה לא תילחם בחוסר ביטחון העצמי שלך, אז אתה תהיה חייב לטפל בזה, נגיד שאתה מפחד להיות לבד, ואז אתה אולי לא תפחד אחר כך להתחיל איתה, כי תגיד מה אכפת לי, מקסימום אני אהיה לבד, כאילו אני כבר בלבד. ולא ניכנס לזה עכשיו, אבל באתי להגיד כשאתה לא מאמין בעצמך, ואתה מטפל בבעיה הפנימית, כי הבעיה שלך היא לא שחסר לך ביטחון עצמי.
הבעיה היא שהביטחון עצמי מגביל אותך להשיג מטרה. אז יכול להיות שאם תרצה פחות להשיג את המטרה, שאתה בגללה, שאתה לא מצליח להשיג אותה, אז גם הביטחון העצמי שלך יתגבר, כי אולי חלק, כי לפעמים לא תמיד, כי לפעמים חלק מהסיבה שאין לך ביטחון עצמי, זה בגלל שאתה לא רוצה להרגיש רע מכך שלא השגת את המטרה. אז אם אתה פחות תרצה להשיג אותה, יהיה לך ביטחון עצמי לנסות להשיג אותה ולא תפחד להיכשל. שזה עוד פעם נושא בפני עצמו. בסיכומו של דבר, חברים, ביטחון עצמי זה כללה בדיוק כמו שזה ברכה. זאת אומרת, אם אתה בטוח, אם יש משהו שאתה יכול לבצע אותו, אם יש משהו שאתה יכול לבצע אותו, ואתה בטוח שאתה יכול לבצע אותו, בגלל שהפעלת את השכל שלך ובדקת האם אני יכול לבצע אותו, ואתה באמת בטוח שאתה יכול לבצע אותו, המצב טוב. למה? כי אם אתה יכול לבצע אותו ולא בדקת בשכל שלך, ואתה חושש מלבצע אותו, זה כללה, כי אתה יכול לעשות את זה, למה אתה מפחד? אתה יכול אובייקטיבית להשיג את המטרה, למה אתה מפחד? אבל ביטחון עצמי שקרי, אמונה עצמית שקרית, זה אסון שבאסונות. אם אתה בטוח שאתה יכול להצליח, כאשר אתה לא באמת יכול להצליח, אתה הולך להידפק. ואם אתה בטוח שאתה יכול להצליח, כשאתה יכול להצליח, אבל בגלל שאתה מאמין בזה, אתה גם תידפק. כי מתישהו אתה או תרגיל את המוח שלך להיות בטוח במשהו שאתה לא באמת יכול לעשות אותו, או שאתה תתחיל לפחד שאתה לא יכול לעשות משהו שאתה כן יכול לעשות אותו, ויהיה לך חרדות לא הגיוניות, פחדים לא הגיוניים, משהו לא הגיוני, משהו ידפק לך בראש. אתה משבש את הפעילות של השכל, הפעילות התקינה של השכל. ולכן חברים, הדרך הכי טובה בעולם להתמודד עם חוסר ביטחון עצמי, או עם חוסר אמונה עצמית, זה לקחת את המושגים האלה ולזרוק אותם מהזזל. אל תהיה בטוח בעצמך ואל תאמין בעצמך. פשוט תבדוק מה האמת. אם אתה לא יודע, אז תלמד לבדוק, זאת האמת. בדיוק כמו שלמדת לחצות מעבר, להסתכל על הצדדים ולעבור את הכביש, בדיוק כמו שלמדת לבשל משהו בלי להישרף, אתה לא מפחד יותר מדי ואתה לא מפחד פחות מדי. בדיוק כמו שלמדת כל מיומנות אחרת, שכשהיית ילד, או שהיה לך יותר מדי אומץ לעשות אותה, או שהיה לך פחות מדי אומץ לעשות אותה, ולמדת איך מכניסים שקע לחשמל, בלי להתחשמל ולא לפחד יותר מדי מחשמל. כל את הפעולה שלמדת, איך ללחוץ על הגז, לא יותר מדי גז ולא פחות מדי גז, למדת, נכון? אתה צריך ללמוד, כל דבר ללמוד, ללמוד לעשות את זה. ואם לא למדת, אתה יכול להאשים את ההורים שלך על זה שהם לא לימדו אותך, אבל זה לא יעזור לך. מהרבה סיבות זה לעזור לך, ולכן קח אחריות ותלמד. אבל מה שבטוח נכון, אל תנסה לקמבן, אני אאמין בעצמי, אני אהיה בטוח בעצמי, זה בטוח לא, זה בטוח ידפוק אותך. ושיהיה לכולם בהצלחה.